Happy Daylight Warriors. Zohar, Balak, verse 69. Chadeahu Yenuka Amar Vadai Lachamena Aval Ketiv Al Yithalel Choger Ki Mefateach Atkinu Patora Benahama Uvechol Ma Deitzterich Amar Rabbi Elazar Kama Chedu It Belibai Beravia Da וכמה חידושין התחדשון על פתורה דה, ועל דה אמרית. דידענה, דזגה פעמוני רוחה קדישה, הבו אזלין ב. Verse 70. אמר ההוא ינוקה, מן דבעי לנהמה על פום חרבה יחול. חדר רבי אלעזר, אהדר וקריב, ינוקה לגבי. אמר לה, בגין דשבחת גרמך. אית לך למגח כרבה בקדמתה, ואנה אמרית בקדמתה, דקרבה להיווה בתר אכילה, אבל השתה, מן דבעי סולטה, יתה מענה כרבה בידוי. אמר רבי אלעזר, לך יאות לאחזאה מעינון מענה כרבה דילך. Verse 71. פתח ההוא ינוקה ואמר, והיה באכולכם מלחם הארץ, תרימו תרומה לאדוני. קרא דה על עומר התנופה יתמר. מהי תנופה? אי בגין דעניף לה, כהנה לעילה, אי תנופה. מהי אכפת לן? אי עניף, אי מאיך. Verse 72. אלא, ודאי יצטריך להרמה לה לעילה, והיינו תרומה, ואף על גב, דדרשנן תרה ממאה, והכי הוא, אבל תנופה, מי דה הוא ערמותה, ורזה דחוכמתה החה, אי חסידי קדישין, מערה דרומחין, לה שמשתון לרבי שמעיה חסידה, דאי לב תנדעון תנופה מי היא, חיטה, מהי היא? שעורה, מהי היא? I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.